הנה שי, חבר את השגיל וניר, הבן דוד הישן שלי. הם הולכים לעשות הורדת ידיים, אז בוא נראה אותם. רגע, שים את הידיים. לא, תביאו. לא, שלא יברחו לכם הידיים כמו שעושים. ככה עושים בטלוויזיה, נו. נכון, אחרי שזה מחליק. יאללה, תתחילו. וואי וואי. מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על זה? רון, על מה אני אומר?